היום אנחנו נעשה עוד בנייה בעזרת הבילדרים שלנו, אבל הפעם אנחנו נעשה את זה בשיטה אחרת. בעצם פה מה שעשיתי זה מילוי בג'ל, אבל כבר לא בטיפ ספור, בשיטה קצת שונה, ואנחנו היום נראה איך אנחנו עושים את זה. יש לי פה, השארתי לעצמי שתי ציפורניים, נכון, אני אעשה עכשיו בנייה חדשה, אבל רק שתדעו לכם שגם מילוי הוא מתבצע בעצם באותה צורה לגמרי. אנחנו נשתמש נעשה את הבנייה הפעם בתבניות, בעזרת הבילדר ג'ל, ובואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו עושים כמובן הוא או פצירה או דוחף אור, מה שאתם רגילות. ואנחנו נתחיל לבנות. מה שעשיתי לפה בעצם זה בנייה במילוי, יותר נכון, מילוי בג'ל קשיח, הג'ל המדיום, ושמתי פה טופ, שתכף תראו גם איזה טופ, עם פיגמנט. עם פיגמנט ורדרד, וזה יצא מאוד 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 יפה. אז איך אנחנו מתחילים? כמובן, כמו בכל בנייה, אנחנו מתחילים לעשות הכנה של הציפורניים, לשייף קצת את הציפורן הטבעית. את האורך הזה אני לא חייבת להשאיר, אני יכולה להוריד אותו. אני אשאיר, לא, אני נעשה תבנית, אז אני אוריד אותו. זאת אומרת, בנייה או מילוי, יש לנו הרבה מאוד שיטות שאנחנו יכולים לעבוד. אין לנו שיטה אחת, יש לנו כל מיני שיטות, ובגלל זה בכל פעם אני אתאים איזשהו ג'ל אחר, כדי שיהיה לי נוח לעבודה. מתחילים במניקור. אני אוהבת לשים טלק לפני שאני מתחילה את המניקור. כמובן שהמניקור מתבצע בעזרת ראש מחט, ראש להבה, תקראו לזה איך שאתם רוצות, כי גם פה בראשים האלה אני אוהבת שיש לי כמה ראשים כאלה כדי להתאים אותם לקטיקולה, האם היא דקה, האם היא דבוקה, האם היא עבה, קשה, לחה, יבשה. אז אתם בעצם מתאימים את הראש מחט שמתאים לכל לקוח. המהירות שלי מקסימום. גם בשיטה הזו אני אוהבת להכין כבר את כל המניקור עד הסוף. זאת אומרת, אני אנקה את האור הקרני, אני אגזור, ואז אני אתחיל כבר את כל הבנייה. או מילוי, זה לא משנה. מה ההבדל בעצם בין בנייה למילוי? ההבדל היחידי שבבנייה אנחנו צריכים לעשות איזושהי הערכה. זה הכל. ספריי. ובמילוי אנחנו פשוט מתחילים כבר למלא את מה שגדל. עכשיו הטכניקה הזאת, רגע, יכולה גם להתאים לכל הלקוחות, כי לא תמיד יש לנו זמן להתחיל לעשות טיפס הפוך לכל לקוח. אז זו גם אחת השיטות לעשות מילוי. מה שאתם צריכים להבין, שאתם צריכות
בשיטה הזאת של עבודה אתם צריכות לדעת לשייף. אם אתם יודעות לשייף כמו שצריך, יפה ומסודר, אז זה בעצם יהיה לכם מאוד קל. אם לא, אז יהיה קצת יותר קשה. אני לוקחת את הבייס קורקטור, או, אתם יודעים מה, אני אקח את הבייס ג'ל. אקח את הבייס ג'ל, אני אכין את הציפורן, אני אמרח את הבסיס. דרך אגב, למי שיש התרוממויות, למי שיש ציפורניים שהן הלכות יותר, רטובות יותר, אז כמובן אפשר לעשות גם 2 שכבות של בייס. כמובן, כל שכבה אנחנו מייבשים. אוי, הרבה. וככה אתם יכולים למנוע את ההתרוממות. בובה, תכניסי בבקשה לייבוש. טוב, אחרי הייבוש אנחנו צריכים לבנות הערכה. אז אנחנו לוקחים את התבנית, וצריכים להתאים אותה לאצבע. אתם רואות, היא לא מתאימה לי לאצבע. אז מה שאני עושה, טוב, 2.5, 3. 2.5, 3. בואו נכין אותה. 2.5, ופה היה 3. עכשיו היא ממש בול. יש לי פה רווח קטן, אבל הוא לא כל כך מפריע לי. אם הוא היה יותר גדול, אז כן הייתי גוזרת עוד קצת. אבל מכיוון שהוא קטן, הוא לא יפריע לי. בואו נראה פה. פה לא הורדתי את כל הקצה החופשי. 1, 2, 3, 1.5. פה 3. האידיאל כמובן זה להוריד את כל הקצה החופשי, כי המבנה שלה פה תקין. הנה, מושלם. נראה שזה ישר. מהמם. ככה זה נראה. ועכשיו אנחנו ניקח את הבילדר ג'ל מספר 6. יש לו צבע מדהים. תראו. ואנחנו נבנה הערכה. נשים את הג'ל על הציפורן ונתחיל לפזר. עכשיו, את הערכה הזאת אפשר לעשות בכל מיני ג'לים לבנייה. זה יכול להיות גם אקרי ג'ל, זה יכול להיות גם בילדר ג'ל מדיום או ליקוויד. עכשיו, בגלל שהערכה לוקח קצת, אנחנו צריכים קצת זמן, אתם רואות עד שאני מסדרת את הכל, אז אולי יהיה קצת יותר קשה לעשות את זה עם הליקוויד או עם הקלאסיקים, כי הם יותר נוזליים. אז את הערכה דווקא הייתי ממליצה לעשות עם המדיום, יהיה קצת יותר קל. אנחנו עכשיו מכניסים את זה לייבוש של, תכניסי בובה? אנחנו נכניס את זה לייבוש של 30 שניות, או אם אנחנו עושים כמובן 2 ידיים, אז בינתיים שזה מתייבש, אני עובדת על יד השנייה. עכשיו אני לא אחכה אפילו 30 שניות, אני סך הכל רוצה שהוא יתקבע, שלא יזוז, ואז אני אעשה את היד השנייה, את האצבע השנייה. ואחר כך כבר אני אייבש 60 שניות מלאות.
עכשיו, איך עושים מילוי במצב כזה, בשיטה הזאת? איך עושים מילוי? פה נזל לי קצת, לא נורא. תכף תראו. תכף תראו. הכי כיף זה שאתם שולטים בכל השיטות, כי אז אתם יכולים בעצם לעבוד איך שתבחרו לפי הזמן שיש לכם ולפי הצורך. זה מה שחשוב, הצורך. וזמן כמובן. אתם רואים? הוא כבר מתחיל לנזול כאן. זה לא מפריע לי. תכניסי לי ייבוש בובה. עכשיו אנחנו מייבשים 60 שניות מלאות, אז תמתינו מספר דקות. טוב, אחרי ייבוש של 60 שניות אנחנו מסירים את התבניות האלה, ואז יש לנו איזושהי הערכה, אורך. אז איך עושים מילוי? אם אנחנו עושים מילוי, זאת אומרת שייפנו את הכל, שמנו בייס, ויש לנו כבר הערכה. שמנו בייס, לא לשכוח, זה הכי חשוב. ויש לנו פשוט הערכה, אז מה אנחנו עושים בהמשך? אנחנו עושים את אותו הדבר. זאת אומרת, אני לוקחת שכבה של ג'ל קשיח, ואני מתחילה לעשות סוג של מבנה אנטומי, אבל כמובן לפני המבנה האנטומי אנחנו מורחים שכבה, כדור גדול יותר, ומתחילים לפזר. עכשיו, גם אם זה לא יתפזר לכם בצורה אחידה ומושלמת, אז מה? יש לנו עוד אחר כך שיופים שאנחנו יכולים לדאוג לכל העניין של הצורה. מה שחשוב הוא בעצם שאתם עובדות עם ג'ל, לא משנה גם איזה ג'ל, מדיום, ליקוויד, קלאסיק. מאוד חשוב שאנחנו מפזרים אותו, אנחנו מפזרים אותו בעצם מהשכבה העליונה. אנחנו יכולים לסדר קצת את הצדדים בעזרת מכחול. אתם רואים, הוא כבר נשפך, אז אני כן יהפוך אותו רגע. אני אהפוך אותו רגע, ויכולה גם לסדר פה מבחינת הגבהים. שוב, זה לא צריך להיות מושלם, כי אנחנו משייפים, לא לשכוח את זה. הופכים בחזרה, ופחות או יותר זה מסודר, ואני מכניסה לייבוש של, שוב, 60 שניות. אחרי שזה מתייבש כמובן, אנחנו ממשיכים עם האצבעות האחרות. זה בעצם המילוי הקלאסי שהיו עושים גם פעם, לפני שהיו את הטיפסים ההפוכים. אבל שוב, מה היתרונות ומה החסרונות של זה? היתרון היחידי שמי שיודע לשייף, זה יותר מהר. מי שלא יודע לשייף, אז כמובן זה יהיה הרבה יותר קשה, אז עדיף כבר טיפס הפוך, לבנות עם טיפס הפוך כמו שראיתם בפרק הקודם, ולעשות איזשהו מבנה קטן בעזרת בילדר ג'ל. יש היום גם את השיטה שאנחנו מדביקים את כל הטיפס עד הקטיקולה. אני אגיד לכם את האמת, מבחינת זמן עבודה, זה לא לוקח פחות זמן. זאת אומרת, ככה זה הכי קצת זמן. לבנות את זה בצורה כזאת, או מבנה. אבל יש עוד איזה קאץ' כזה קטן. אני אמשיך בינתיים באצבע הזאת. זה הצורה. הצורה. כשאני רוצה לבנות ציפורניים בשיטה הזאת שאני עושה עכשיו, אני צריכה להבין, שהקצה החופשי שלי הוא לא יהיה כל כך ישר. תכף אני אראה לכם מה זה ישר. כי אנחנו עושים סוג של מבנה.
אז בשיטה הזאת אני ממליצה, בשביל שוב ליישר את הקצה החופשי שיהיה ישר, אני ממליצה לקצר בסוף. זאת אומרת, למלא את כל הציפורניים באיזושהי צורה כזאת, כמו שאני עושה עכשיו, שזה לא פרפקט, ובסוף, כשאני אתחיל כבר לבנות צורה, אני אקצר אותם, ואז הקצה החופשי יהיה יותר ישר. שוב, תכף אני אראה לכם מה זה ישר. מה זה ישר? הכוונה היא, בואו נהפוך את זה, הכוונה היא שהוא לא יהיה נשרי, יותר מדי נשרי. הופכים. אתם רואים, זה ממש לא ישר. להכניס. סיימתי בינתיים עם המילוי. אנחנו מכינים איזשהו ראש לשיוף. מנקים כמובן את כל המכחולים. אני אקח את הראש הזה. לפני שאני אתחיל בשיוף, אני אנטרל, אבל זה ייקח כמה שניות, עד שזה יתייבש. וכמובן בזמן הזה, אני אגיד לכם ואבקש מכם להירשם לערוץ שלי, ולעשות לי לייק. אז לא לשכוח, עכשיו לעשות לי לייק. זהו בנות, מנטרלים ומתחילים לשייף. אתם יודעים, שיוף ציפורניים זאת אומנות. זאת ממש אומנות. ואני ממש שמחה בשביל עצמי, שאני התחלתי בכל העולם הזה של הציפורניים ממש מזמן, שלא היו לא היו עדיין את כל הטכניקות שיש היום, ואני נאלצתי ללמוד לשייף כמו שצריך, ובגלל זה שום שיטה בעצם לא מפחידה אותי, כי אני יכולה להתמודד עם כל שיטת עבודה. אז אנחנו מתחילים לשייף, להוריד גבהים שאנחנו לא צריכים, ליישר קצת, לקצר. עכשיו אני יכולה להתחיל לחשוב על קיצורים. אין לי פה גם הרבה שיוף. תבינו, כמו שאמרתי מקודם, באמת, מי שיודע לשייף, יפה. זאת אומרת, מי שיודע לשייף ציפורניים ומבין את הצורה, כל שיטה יכולה להיות מאוד מאוד קלה ולא מפחידה. התכוונתי לפה ישר. אם אנחנו עושים מבנה אנטומי, אז זה בדרך כלל עולה, פה גבוה ואז נמוך. אז בגלל זה בשיטה הזאת, שוב, אני ממליצה לכם לעשות, לא לקצר. זאת אומרת, אנחנו עושים מבנה, אז מקצרים, ואז יש לנו פחות ירידה. עוד קצת לקצר את זאת. וככל שתדעו לשייף יותר עם הראש הזה, יהיה לכם פחות עבודה עם הפצירה. לכל הבנות שעובדות באקריל עדיין, האקריל לאט לאט הולך ונכחד מהעולם, כבר כמעט ולא משתמשים בו, אז זאת בדיוק האופציה והנקודה שאתם יכולים להחליף את האקריל בבילדר, כי מי שעובד באקריל יודע לשייף כנראה, כי אקריל צריך לשייף, ואתם יכולים פשוט להחליף את זה בבילדרים. הבילדרים הם ג'לים מאוד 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 חזקים. הם אפילו יותר חזקים מאקרי ג'ל.
זאת אומרת, אני משתמשת גם באקריג'ל וגם בבילדר ג'ל. יש לקוחות שהאקריג'ל בשבילם מושלם, ויש לקוחות שהאקריג'ל בשבילם קצת יותר חלש, ואז אני בעצם מחליפה את זה בבילדר, או אני משלבת בין אקריג'ל ובילדר ג'ל, והשילוב הוא בעצם, טוב, אני לא יכולה להסביר את זה עכשיו, כי זה ארוך, אבל אם תרצו לראות איך אני עושה את זה ומשלבת בין שתי הג'לים, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, ואני אעשה פרק על זה. כי גם את השיטה הזאת של השילוב אני מאוד מאוד אוהבת. למה? כי האקריג'ל הוא חומר אחר, הוא חומר שהוא סמיך יותר, והוא יותר קל לתיקונים של קצה חופשי. לכל מיני תיקונים כאלה, כי הוא לא נוזלי, והבילדר ג'ל הוא כן נוזלי, אז לתקן קצה חופשי אפשר לעשות את זה עם בילדר ג'ל, אבל בשבילי יותר מהר באקריג'ל. אתם רואים, שייפתי את זה ממש כאילו במספר דקות. איזה מספר דקות? בפחות מדקה. יש לי כמובן עוד סגירה שאני ארצה לעבור כאן. הסגירה בג'ל היא אחרת. כאילו מה זה אחרת? היא לא אחרת, היא אותה סגירה. אבל טוב, אני לא יכולה להסביר את זה פה כי צריך להיכנס עמוק מדי. ואין לי את האפשרות לעשות את זה פה. מה שאני יכולה להגיד, בוא נראה שזה אותו אורך והכל סבבה. כן, מהמם. כן, ארצה קצת אולי לשייף מלמטה, לעשות את זה קצת יותר דק. אז כמובן שאני אקח ראש פיץ ירוק מהמם. תמונה. אוי, הערכה יצאה פשוט וואו. מקומרת. ממש יפה, דקה. ואין לי פה בכלל הרבה שיוף. בכלל. עכשיו, הסגירה מתחלקת לשתי פעולות בדרך כלל, אבל עכשיו אנחנו עושים רק פעולה אחת. זה בעצם להדק את כל מה שיש לי פה, את כל הג'ל שלי מסביב. עכשיו, למה אנחנו מעתקים? אנחנו מעתקים משתי סיבות. אחד, כדי שזה יהיה דק, שזה יגדל, אתם רואות? שזה יגדל, לא יראו איזושהי גבעה גדולה מדי, ושהלק יהיה דק, ושזה יראה כמה שיותר טבעי. וכמובן, הסיבה השנייה, שימו לב, אני משתמשת פה בלחי של הראש, אני מהדקת את החומר. תראו איזה יפה היא. כן, מושלם. מהדקת את החומר שלא יהיו התרוממויות. אם יש לכם פה ליד הקטיקולה כמות מאוד גדולה של חומר, של ג'ל, אז הסבירות שזה יתרומם היא גדולה יותר. בגלל זה תשתדלו לשים ליד הקטיקולה, או שאתם שמות כמות קטנה יותר, ואם שמתם כבר הרבה, אז תדאגו לשייף את זה, גם מבחינת ההתרוממויות שיכולות להיות, וגם מבחינת היופי בנות, אנחנו בונים ציפורניים יפות. ויפה זה דק. כמובן, הכל בעיני המסתכל, בעיניים שלי זה דק וטבעי. אני חוזרת קצת על המחט, אני בעצם לא מנקה, אני רק עוברת, ויכולה גם לעשות עם הבטן של הראש לנקות קצת את הקריות. עכשיו המודליסטית שלי, זו הבת שלי היום, והיא בת 15 עוד מעט, אז אין לה הרבה אור יבש.
בגלל זה אני לא אשתמש בראש כדור כמו שהשתמשתי בפרק הקודם, כי המודל שלי הייתה שם בגיל אחר ובמבנה אחר, והאור היה יבש, אז כן הייתי צריכה לעבור עם הראש כדור כדי להוריד את כל היובש הזה שהיה מסביב לציפורניים, שזה אומר בכל הכריות. כמובן אני עוברת בשתי הצדדים, ואם יש לכם, אם אתם עושות את זה ואתם רואות שפתאום אתם יכולות לגזור עוד איזה חתיכה, תעשו את זה. תעשו. ועכשיו אנחנו מגיעים לשלב הכי מגניב בכל אוי, הנה. אני עשיתי לה פה פיגמנט על הציפורניים. סיימתי את המילוי, חברים. המילוי גמור. ועכשיו אנחנו ניגשים בעצם ללק. אז כמובן אני אנקה קודם את כל האבק בעזרת פדים אלכוהול. הפדים האלה כן משאירים סיבים, אבל הם גדולים ואני אוהבת את זה. אני לא אוהבת את כל הקטנים האלה, אבל אני יודעת שאתן פחות מתחברות לפדים האלה. אז אין בעיה, תעשו את זה עם איזשהו פד אחר. תראו איזה יפה, איזה דק. עכשיו אנחנו נעשה את הפיגמנט. עכשיו, איך אנחנו עושים פיגמנט? אני בטוחה שכולכם, רובכם אולי יודעות, אבל בואו נחזור על זה, לבנות שעדיין לא יודעות. לפני הפיגמנט אני חייבת למרוח טופ ללא ניטרול ולייבש אותו מקסימום 30 שניות, כדי שהפיגמנט יספג בתוך הטופ. ואחר כך אנחנו מורחים קצת פריימר על הקצה החופשי, תכף אתם תראו את זה. שוב מורחים טופ ומייבשים ומשחררים את הלקוחה, סיימנו. פה רציתי להשאיר את הצבע דומה לזה, לא לעשות איזשהו צבע אחר, וגם זה חסך לי גם שכבות, תכף אתם תבינו, גם שכבות וגם עובי. אני בחרתי בטופ פטונה, שהוא בעצם טופ ללא ניטרול בצבע. תראו איזה צבע יפה יש לו. דרך אגב, יש לנו כמה צבעים, יש 4 צבעים של טופים, בואו נראה אותם מהר עכשיו. יש את הטופ החלבי, שהוא פשוט מושלם, הם מתייבשים מהמם בתוך המנורה, הם אחידים, הם נותנים עומק, הם מאוד מאוד יפים, זה מייקאפ כזה, וזה הכי חשוב שזה חוסך לנו המון זמן. תחשבו שאין לכם מריחה של צבע, אתם פשוט מורחות את הטופ וזהו. זה צבע מייקאפ כזה, הוא מאוד מאוד יפה, ובנוסף לזה, הטופים האלה הם גם, הם חלביים, ועל כל בסיס אחר שונה, הוא נראה אחרת. זאת אומרת, אם תשימו בסיס ורדרד ותשימו עליו את הרוז, הוא יראה אחרת. חלבי, תשימו עליו את הפטונה, הוא יראה אחרת. אז זה ממש נחמד. וכמו שאתם יודעים, כל הלקוחות היום מאוד אוהבות את הצבעים שהם ניודים. אז זה גם חוסך לנו זמן וגם נותן מענה לכל לקוחה. אז לקחתי את הטופ הפטונה, אני מורחת אותו שכבה דקה רגילה. תראו את הצבע שהטופ הזה נתן לנו. בעצם אני יכולה כבר לייבש וזהו. עכשיו אני מכניסה את זה לייבוש של מקסימום, אמרתי לכם, רגע, מקסימום 30 שניות. כשאתם מורחות את הטופ לפני הפיגמנט, תדאגו למרוח אותו, בובה תכניסי בינתיים, תדאגו למרוח אותו בצורה שהיא אחידה.
ולא נוגעת באור, כי אם אתם תמרחו אותו לא ישר, אז הפיגמנט לא יצא כל כך אידיאלי, ותדאגו כמובן שלא יהיה שם כל מיני נקודות של אבק, כי גם אז הפיגמנט לא יראה יפה ולא יראה איכותי. עכשיו אנחנו לוקחים את הפיגמנט, בובם. אמרנו, פחות מ-30 שניות זה גם טוב. אתם יכולים לעשות את זה בעזרת האצבע, או בעזרת יש כל מיני כאלה, זה של האיפור. משפשפים. והנה, וואלה. פריימר, בשביל לוודא שהפיגמנט יישאר לנו לאורך כל תקופת המילוי, אני אמליץ לכם לסגור קצת עם טיפ-טיפת פריימר בקצה החופשי בכדי ליצור דביקות, כדי שהטופ לא יתקלף מלמעלה שאנחנו נעשה עכשיו, ואז זה יראה פשוט רע מאוד. נותנים לזה כמה שניות להתייבש, ועכשיו אני כבר סוגרת את זה עם טופ שקוף רגיל, וחסכתי לעצמי המון שכבות, כי תחשבו על זה, ככל שאתם שמים יותר שכבות, זה מעבה את הציפורניים, ואני כל הזמן חושבת על זה, וזה כל הזמן נמצא אצלי בראש בזמן הטיפול, כי אני רוצה שבסופו של דבר הציפורניים ייצאו כמה שיותר דקות, וכמה שיותר טבעיות, וכמובן, שהן יהיו חזקות לאורך זמן. בעצם לכל אורך המילוי. עכשיו אנחנו מייבשים את זה 60 שניות, וזו התוצאה הסופית שלנו. תראו איזה ציפורניים יפות, זה עוד טכניקת עבודה. נכון שעשינו כאן בנייה, אבל תבינו, בנייה ומילוי זה הכל אותו הדבר. ההבדל היחידי בבנייה זה שבנינו הערכה. ברגע שאנחנו עושים מילוי, אנחנו פשוט מורידים את החומר הישן, מורידים את ההתרוממויות שיש לנו, במידה ויש לנו, מסיימים את כל המניקור, מכינים את הציפורן עם שכבת החדרה של אחד מהבייסים, או הבייס ג'ל, או בייס קורקטור, מה שנוח לכם, ומתחילים למלא כבר בג'לים לבנייה. הרבה פעמים אני מאוד אוהבת לעשות את הג'לים האלה, כי אז הלקוחות אוהבות להשאיר את הצבעים, בגלל זה אני אוהבת כל פעם להחליף צבע, כי הלקוחות מאוד אוהבות את הצבעים האלה. בסוף הטיפול, כמובן, בסוף הטיפול אנחנו צריכים לצלם, כדי להראות לכל העולם איזה תותחים אנחנו, אבל בשביל להראות את זה אני חייבת לנקות אותם, לשטוף אותם בסבון, ורק אז אני יכולה לצלם ולהראות לכולם איזה עבודה יפה עשיתי. אז אמי, לכת שטיפי ידיים. ואחרי השטיפה אנחנו יכולים בעצם להתחיל לצלם את העבודה, את המניקור, את הציפורניים, להראות לכולם את העבודה שלנו. תשימו לב לעובי, זה מאוד דק, מאוד יפה, והכי חשוב, זה מאוד חזק. אז אני מקווה שאהבתם את הפרק, ואם כן, כמובן, תרשמו לי בתגובות, אנחנו נתראה בפרק הבא, ולא לשכוח לעשות לי לייק ולהתחבר לערוץ שלי. אז נתראה, ביי יוש!